מזבח, אז אגמור בשיר מזמור, חנוכת המזבח, רעות צבא נפשי, ויגון כוחי קהילה, חיי מררו בקושי, ושיבוד מלכות עגלה, ובידו הגדולה, הוציא את הסגולה, חיל פרו וכל זרו, ירדו כאבן במצולה, חיל פרו וכל זרו, ירדו כאבן במצולה, דביר קודשו הביא אני, וגם שם לא שקטתי, מובן וזה יגלני, כי זרים עבדתי, ואין רעל מסכתי, כמעט שעברתי, קייס בבל זרוב בבל, וקייש שבעים נושעתי, קייס בבל זרוב בבל, לקייש שבעים נושעתי, קרות קומת בראש, ביקש הגגי בן עמדתה, ונהייתה להולף אחו למוקש, וגבתו נשבתה, ראש ימיני ניסתה, ואויב שמו מחיתה, רוב בנה וקנייניו, על העץ תליתה, רוב בנה וקנייניו, על העץ תליתה. יבנים יבנים נקבצו עליי, עזיים במחשמנים, ופרצו חומות מגדליי, ודימו כל השמנים, ומנותר קרקנים, נעשה נס לשושנים, בני בינה ימי שמונה, קבו שירו ננים, בני בינה ימי שמונה, קבו שירו ננים. רגע אחד שנייה, רק ידיק את זה. Так, я хочу повториться, что сегодня мы проводим минак, обычай, который после хануки нужно сжигать птилим, которые находились в нашей ханукии. Ближе подойдите. Обычно это проводится на Песах, когда сжигают хамец или непосредственно после хануки. Мало спичек. Я думаю, мы дожгем это, можно потом дожечь дома. Сейчас как бы главное, чтобы он уже это самое... Я думаю, еще был дождик, и оно, может быть, плохо зажигается, что оно промокло немножко. Масло будет гореть. טוב, תודה, זה חכם. היוונים נקבצו עליי, אזי במחשמנים, ופרצו חומות חומות מגדליי, וטעימו כל השמנים. ובו היוונים נקבצו עליי, אזי במחשמנים, ופרצו חומות חומות מגדליי, וטעימו כל השמנים. ומנותר קנקנים, קנקנים, נעשה נס לשושנים, שושנים, בני בינה ימי שמונה קבו שירוננים. ומנותר קנקנים, קנקנים, נעשה נס לשושנים, שושנים, בני בינה ימי שמונה קבו שירוננים. היוונים נקבצו עליי, אזי במחשמנים, ופרצו חומות חומות מגדליי, וטעימו כל השמנים. היוונים נקבצו עליי, אזי במחשמנים, ופרצו חומות חומות מגדליי, וטעימו כל השמנים. ומנותר קנקנים, קנקנים, נעשה נס לשושנים, שושנים, בני בינה ימי שמונה קבו שירוננים. ומנותר
הקנקנים, קנקנים, הסמס לשושנים, שושנים, בני בין הימי, שמונה קובי קבו שירוננים, חסום זהו וקודשך, וקרב קץ הישובה, עשה עינה למען שמך, להיות לנו תשובה, יחל על משאב, אין כסימרה, חי אדמון בצל סלמון, עקם לנו רשיבה מחי פשע וגם רשע, עקם לנו ישיבה. השם יעזור, שנזכה לקחת מהשמחה של חנוכה לכל השנה, ולא יהיה לנו צרות יותר, לילוי נשמת גלינה בת לאה, שיהיה לה, שתגיע למעלה במקום הנכון, ותהיה מליצת יושר גלינה, גלינה, לילוי נשמת, ושתהיה מליצת יושר עלינו ועל כל עם ישראל, שלא נדע מצרות אף פעם, ורק יהיה ישועות ורפואות. יהיה לנו רק שמח עד 120 פלוס. אמן. גזון פרנסה נחת. אמן. אמן. כל הישועות. תודה רבה, כל הישועות, הרבה שמחה. Есть у вас какие-то вопросы? Может, хотите спросить что-то? Алла Руца, Элла Руца Лешоль Машу. Окей. Okay. Я хочу спросить. Всегда надо хвалить, но не говорить свои просьбы. Он сам знает свою, мою просьбу. Да? Я поняла. Кого? Нет. Ишуэлит. Царих ли агит Маша ими вакешит? Агит ли агит? А вообще агит гам вешек. А шем шумя? Она говорит... Ло... השאלה היא רוצה, היא שואלת, רק אפשר לבקש, לבקש, או השם יודע כבר לבד מה אנחנו מבקשים? הוא יודע, אבל הוא רוצה שאנחנו נבקש, אפילו שהוא יודע. אבל הוא אומר, גם אם אנחנו יודעים, אז עדיין צריך לבקש, כדי לתת לו את מה שאתם רוצים. למה? תסבירי למה. תסבירי למה. שאני... איך מבקשים? גם ברוסית, לא משנה. לא, בקול רם או שזה במוח? לא, לא במוח. להגיד אבל אפילו בשקט. להגיד. בשקט, תיכה, נמנושקה, כך בשטוב. אני אגיד למה. נו פרסית. למה? השם יודע, למה צריך לבקש? הוא אבסניאת פצ'מו נדה פרסית. למשל, הילד, אני יודע שהילד שלי רוצה ופלה. אבל אני רוצה שיבקש. בקש, תקבל. אם לא מתאים לו, זה לא כבוד שלו שהוא צריך לבקש, אז אני לא נותן לו. השם יודע שמה שאנחנו צריכים לרוצת, שאנחנו נשפיל ונבוא לבקש. לא מבקשים, לא מקבלים. поняли что? Значит, он говорит, почему мы должны просить у Бога? Потому что Бог, он знает, что нам надо. Но он именно ждет, чтобы мы пришли и преклонились перед ним и попросили именно то, что мы хотим. Он знает, но он ждет от нас как бы того, чтобы мы пришли и именно преклонились перед ним. Не просто так. Да, да. ועוד משהו, לפני שמבקשים, תמיד, לא להתחיל ישר, זה עדיין כן. כן. לפני שמבקשים, תמיד מבקשים מהשם, כל יום לדבר עם השם, לבקש מה שרוצים. לפני שמבקשים, וזה עת רצון גם כן בדלקת נרות של שבת, זה עת רצון גדול לבקש, ובכל שבת וחג, ובקידוש, ודבר גדול, לפני שמבקשים, גם להגיד תודה. תודה לך השם, פסיבה, איך אומרים תודה? פסיבה. פסיבה. להגיד פסיבה, תודה רבה על כל הדברים, ואחרי זה לבקש עוד דברים. אבל לא ישר רק לבקש, להגיד תודה. Значит, он говорит, перед тем, как нам надо просить, мы сначала должны сказать спасибо за то, что у нас есть. И только потом уже можете просить, как бы... Я все время, у меня есть туда, Шаниуметпо, специальная молитва, я могу вам потом распечатать, принести. И я все время говорю спасибо за то, что ты есть, потому что иногда я тоже не знаю, что мне надо. Я говорю, спасибо, что есть. Просить, да. Остальному Бог плох. Нет, я просто здоровье. Дорожные молитвы у меня. Да. Там не сказано, что меня, чтобы там не... А там просто одно восхваление Бога. И умерет лама батфилата дерех, эн шанахно умрим туда. Туда тазор ли льет баквиш. Тов. Рак колязван, рак умрим тов, ашем, тов, ашем. Шама эн туда, шама и рак бакашот. А валамашал бе амида, אנחנו עושים בבית כנסת ה-18, שם כן, הברכה הראשונה זה לא בקשות, זה מודים לשם, אחרי זה מתחיל בקשות. יש מעלית ועמידה, כתורה 18 מעלית, כבר אני שרידי דניה, כבר כשדה דיין אני פפטריאת זה עמידה, ואון גבר שתו אימנה את אותה מעלית וכתורה מגדיין מתפרוסים. ומאיפה לומדים את זה? ממשה רבנו. משה רבנו רצה להיכנס לארץ. השם לא נתן לו להיכנס לארץ. Мы учимся с того, что Моше Рабейну хотел войти в Арец Исраэль. עכשיו הוא ביקש להיכנס לארץ, השם לא נתן לו, לא משנה, הוא לא רוצה שיכנס, אבל אז איך הוא התחיל לבקש, רואים בתורה,
קודם כל אומר תודה רבה לך השם, לרמת הגולן הוא כן נכנס, עבר לירדן. תודה רבה לך השם שנכנסתי לרמת הגולן. עכשיו אני רוצה להיכנס לכל ארץ ישראל. השם לא רוצה, אבל מזה לומדים שקודם צריך להגיד תודה. זאת ההיסטוריה, כתורה משה רבנו גבריל תודה תודה, סנצ'לה שטון ושול כך ברמת הגולן, פתום דלשי. И из этого рассказа мы видим, что надо сначала говорить спасибо за то, что у нас есть, а потом просить литкадем и развиваться. Беседер. כאבו שירו ננים בני בינה ימי שמונן כאבו שירו ננים ומנפת הקנקנים נעשה נס לשושנים נעשה נס לשושנים ומנפת הקנקנים נעשה נס לשושנים נעשה נס לשושנים בני בינה ימי שמונן כאבו שירו ננים בני בינה ימי שמונם, כאבו שירו ננים ואני אבטח בך, ואני אבטח בך, ואני אבטח בך זה השיר של יד כיסלב ואני אבטח בך, ואני אבטח בך, ואני אבטח בך ואני אבטח בך, אבטח, אבטח בך. עוד משהו ניגון בלי, בלי מילים, משהו? Можете загадывать желание пока. Это священные такие, как бы это самое. Это очень обряд. Это, да, потому что когда мы сидим около Хануки 30 минут, это то же самое, что мы сжигаем, да. נגיד עוד איזה ניגון קטן בלי מילים. אישו מלינקו פסמיקו, אישו. всегда надо танцевать. Говорят, Бамуце Шаббат тоже на исходе субботы. Надо танцевать, надо веселиться. Урод Анатолий Руцелец Тарев, Тиркуду. זה מרוסיה הניגון הזה. Это с России, это хабадские, у хабадники, вы знаете, что хабад, он же с Украины, с России оттуда. И это нигун, музыка, вот это именно, он говорит, с России оттуда, на наших корней. Вы же знаете, Раби Нахман вот похоронен в Украине, и все, все едут туда преклоняться. Ай на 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 ай на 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 ай на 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 ай на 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 כל האישות שנה טובה, כל האישות עוד 120 פלוס. אמן. תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה לכולם. תודה רבה שעשית את זה יפה. И как раз приехали это самое.